לומר שבעיניי זאת לא רק סוגיה משפטית. בדיוק. ופוליטית, אני חושב שזה גם סוגיה מוסרית. האם אדם שעבר ושוב עבר עבירה, ושוב עבר עבירה, וגם שיקר כמו שאריה, רשאי, יכול, צריך למלא תפקיד בכיר במדינת ישראל. אני העליתי את זה, ולא רק בג"ץ, זה גם שאלה שצריך לשים אותה בחלל האולפן ובחלל הציבורי. אתה צודק, השאלה היא מי שמוסמך לענות על הדבר הנכון שאמרת עכשיו, הוא בג"ץ, הוא אמר נחמן שי, או אני כשאנחנו באים לקלפי ואומרים... זה אני אומר, לא רק למה שהיה השבוע, לשיקולים שהולכים להיות לראש הממשלה ולקואליציה, האם לתת לו תפקיד ואיזה לתת לו תפקיד. אני אומר, תנו לו לנוח בספסלים האחוריים של סיעת ש"ס, ושימשיך משם. עכשיו, אם חשבו שהוא לא מתאים ולא יכול להיות, היה צריך להגיד את זה לפני הבחירות. ואז אולי אנשים אומרים לפני הבחירות. זה בעיני הנקודה המרכזית בכל הסיפור הזה. היועצת המשפטית לממשלה הייתה צריכה להגיד, כשבני גנץ הודיע שהוא הולך להרכיב לפני הבחירות, ממשלה עם אריה דרעי, הייתה צריכה להודיע מה פתאום. אסור לך. יש השתק, יש מיניות, יש אי-סבירות. שכח מזה, אתה לא יכול לעשות שום דבר עם אריה דרעי. למה היא לא אמרה את זה לפני הבחירות? מה, היא רצתה לראות מה יהיו התוצאות? למה אחרי הבחירות, כשהמנדט הגיע אל בנימין נתניהו, היא לא אמרה לו, אתה מספר בכל מקום שדרעי יהיה שר, אבל לא יכול. מה פתאום? הוא מושתק. למה היא לא אמרה שלשיטתה הוא מושתק? זה בכלל לא שאלה של... כשבנובמבר, אוקיי. רגע, עוד נקודה אחת, בנובמבר, בבקשה. כשהיא נשאלה לגבי הנושא של האם צריך ללכת ליושב ראש ועדת הבחירות כדי שיחליט אם יש קלון. מה היא בכלל דנה בזה? הייתה צריכה להגיד, הנושא לא רלוונטי. הוא מושתק, הוא מנוע. קלון או לא קלון, הוא לא עושה. לא רלוונטי. וזה גם אם אין קלון... אבל היא לא בית המשפט. וגם אם אין קלון... לא, אבל היא היועצת המשפטית לממשלה. זה התפקיד שלה. ההשתק זה עניין של השופטים. נגיד אתה, יש לך עניין של... אתה רוצה לעשות איזה עניין... נכון, למה היא לא מנעה? מיסוי בבית, אתה מתייעץ עם המשפטן שלך, הוא אומר לך, לא, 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 חביבי, אל תעשה. למה היא לא נתנה איום של שופטים? כשיש את הנאום של הנשיאה, ויש ערב קודם את יריב, ערב לפני הדיון בבגץ, בא יריב לוין עם רפורמה שמבחינת השופטים... נקדח. גומרת עליהם, גומרת על הקריירה שלהם, גומרת על העצמאות שלהם. הנשיאה חיות, איך אפשר להפריד? מצד אחד, לפי הכותרת שלך, היא אוספת אותם ומדברת איתם על הנאום המאוד חריף שהיא עומדת לשאת. משתפת אותם. ומשתפת אותם, ומצד שני, דנים בנרי, הרי הדברים משתלבים. רגע, זה השפיע עליה, אז מה שאת אומרת, שהיא מפלגה פוליטית בפני עצמה? אני אומרת שגם שופטים הם בני אדם, וצריך להכיר בזה, ואני בטוחה שהדברים השתלבו. אגב, אני שומעת גם מצד דרעי, יש איזה, מצד אחד הוא אמר, נכון, עכשיו נעשה ככה, נקדם יותר את הרפורמה המשפטית, אבל מה אתם חושבים שאין בלי? על יריב לוין שבא ערב קודם ועשה את הרפורמה, בוודאי שיש. אני חושב שאני פה בעמדת מיעוט, אני חושב שהייתה ברירה לבגץ. אני רק לא יודע, בסופו של דבר, אני נחשף עכשיו באמת לשאלות, עד כמה שופטים או מערכת משפטית מחוברת בצורה אינטימית לחברה, מבינה אותה ומתכללת הרבה דברים אחרים שהם מחוץ לספר החוקים לטובת ההחלטה. לא צריך להיות... פרופסור לסוציולוגיה. פה עומד לדין לא אדם. אני לא חושב שזו סוגיה שיפוטית גרידה, דרעי. דרעי זה סיפור שנוגע בעצבים החשופים של ישראל. ואתה, כשאמרת, נחמן, שצריך לקחת את זה למקום אחר, זה חברה. זה מקומה של הדת במדינה. אבל אני ואתה חושבים כנראה אחרת. לא, נכון. ולכן אני חושב. ולכן אני חושב. דווקא בגלל כל מה שאתה אומר. לא, ולכן אני חושב. קודם כל, הם לא פסלו אותו, אם אני מבין נכון, על פי חוק. זה לא שהם אמרו שיש חוק שמונע או פוסל את מינויו. נכון. מה שהם אמרו, זה שזה לא סביר בצורה קיצונית, שהוא יהיה. כשזה מגיע למקום של הסבירות, והיות ואנחנו שומעים שבני, ששופטים הם גם בני אדם, היה מקום, לדעתי, עוד פעם, אני מבקר על זה שזה לא קרה, לקחת את זה למקום של, כמו שנאמר כאן בעצם על האלרון, שבעצם לוקח את זה למקום אחר, לדעתי בית המשפט יכול היה לצאת פה הרבה יותר טוב, ברור. ולפתוח לחברה, לממשלה, לגלגל את הכדור אליה, ולהסביר שאפשר לעשות דברים גם אחרת. מה שנעשה כאן זה משהו סופר לאומתי, שלדעתי, אני לא רוצה להיכנס כרגע להרכב השופטים, מוזכר כאן 10-1, אם את תדברי על זה אחרי זה, מול אחד, אז בסדר, תדברי על זה אחרי זה, אני אעזוב. אבל אני לא נכנס עכשיו להשתק, ומה אמר שופט כזה או אחר. נחמן, איך אתה חושב שמסתכלים
אנשים בחצי אחד של העם על התופעה ש... שהיא לא יכולה להיות צירוף מקרים. שמתוך ה-11, 10 בעצם, 9 כאלה ו-1 ערבי, בעצם פוסלים את המינוי. אני לא נכנס, אני לא נכנס לטקטיקה. לא נכנס, רגע, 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 ארי, רק שאני... לא, לא, אבל זה עולה שם. אני לא, זה עולה שם, ארי, ארי, תן לי. צריך להיזהר בעניין. ארי, תן לי. הנה הפצצה מונחת במרכז החדר. אחת תתייחסם. אני לא... לפי סקר ערוץ 13. זה לא, עזוב אותי מהסקרים האלה. 67% מהישראלים. אתה יודע מה, זה במקום עבודה שלי הסקר הזה נעשה. עזוב את הסקרים, ארי. אני לא קונה את התוצאה הזו. אני מדברת עם הבני אדם האלה. רק שנייה, נחמן, אני רק רוצה להגיד... עם מאוד, זה לא עומד במה שאלו. ואני רוצה להגיד... אולי זה אנשים אחרים שנתנו תשובה לסקר. ואני רוצה להגיד עוד דבר. אני לא מסנגר על אריה דרעי. שלא יובן אותו שאני מסנגר עליו. איש פה לא מסנגר עליו. אני מדבר על התמונה שמקבל אדם מן השורה, שמתוך ה-11, אל תגיד לי אם זה צודק או לא צודק, תנסה להבין מה נקלט במוחו. ואז תבין שלפחות על דבר אחד, ההטרוגניות של בעצם גלריית השופטים פה... תודה. רק אני אגיד משפט אחד בהקשר של הדברים שאמרת. שוו בנפשכם, הרי בג"ץ יכול לעשות, גם היה יכול לעשות אחרת. היה יכול להגיד, שמעו, הבן אדם כבר שילם עונש כבד, והסיפור המשפטי עכשיו הוא קטן, הוא עבר 7 שנות חקירה קשה. הרי יכול היה גם, אם רצה, לתת גם פרשנות אחרת לחוק. אני לא אומרת מה הוא היה צריך לעשות. רק אני אומרת, שאם הוא היה עושה את זה, הוא היה נועץ סכין ברפורמה של יריב לוין. רק תרשו לי. סכין ברפורמה של לוין. לוין היה עוצר את הרפורמה. אנשים היו אומרים, חבר'ה, מה אתם רוצים מבג"ץ? לכן, אנחנו בתזמון רגיש מאוד. רגע, תן לנחמן. אי אפשר ששופטים ישקלו שיקולים מוסריים. איך אמרה רות גביזון? עם כל הכבוד לאסתר חיות, היא לא יותר מוסרית ממני ולא מבינה במוסר ממני. לא יכולים. על זה הרפורמה. לא, אמרת לארי קודם לא להיות אישי, אז לא נהיה אישיים. הנה כמה, הרפורמה... לא, דיברתי על עצמי. לא, יכול להיות שיש במרכיבים משפטיים. הרפורמה היא נקמה של כמה אנשים שרוצים לקפוץ על ראשה של מערכת המשפטית ולהוריד אותו. נו באמת, חבר'ה, מה... אל תבנו יותר מדי הרפורמה הזאת. רגע, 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 ידידי, ידידי היקר, נדבר על הרפורמה בהמשך. עכשיו לא נדבר על הרפורמה. נדבר על הרפורמה בהמשך. נכון, אני רוצה לשאלה. אני חושב שלדבריך, עוזי, היה צריך להסתכל על המכלול. אני חושב שהם הסתכלו, אני חושב שהם אנשים מבינים, הם הבינו את המשמעות של ההחלטה הזאת, ובכל זאת הם קיבלו אותה. הם הבינו שהם נוגעים בעצבים החשופים של מאות אלפי ישראלים, ואולי יותר, 400 או 2 מיליון, ובכל זאת החליטו להם. דבר אחד בפסק הדין לא נלקח, דבר אחד בדיוק למה שנחמן שי אמר, דבר אחד בפסק הדין, כמו שלא נותנים לו משקל, וזה הכאב של אותם 400 אלף איש בוחרים שבחרו בש"ס והיו רוצים לראות את אריה דרעי כשר. אני רוצה לספר על פרופסור רבין. קצר, קצר. קצר מאוד. אני הייתי בבית המשפט בערעור של דרעי בשנת 2000, וכל כך התפללתי, יחד עם אנשי ש"ס, שיהיה זיכוי או זיכוי חלקי. כי בגלל הדבר הזה, כי הבנתי שזה פצע נורא של החברה הישראלית, וקיוויתי נורא שלא נגיע לנקודה הזו. אבל בסופו של דבר, כשיש מציאות מאוד קשה, אבל ארי, אז הייתה עבירה ברורה. אי אפשר לטייח אותה רק בגלל העניין החברתי. אבל ארי. ולכן, אני אומר, אני באמת, בליבי התפללתי שככה זה. ארי, אבל יש פה מציאות שאי אפשר להתעלם מהם. ארי, ארי, לא. אז הייתה עבירה חדה וברורה, והגיע לו לקבל עונש. לחטוף עונש, זה לא אותו דבר כמו הסיפור עכשיו. אנשים עושים סלט. ליבי היה רך עליו גם שם. רך, בסדר, תכף.